העניין הטקסטילי שהוא תמיד מתואר בתור דבר מאוד מאוד חשוב, הוא מאוד מאוד חשוב, אבל הוא בשום פנים ואופן לא הגורם לפריחה התרבותית. הגורם לפריחה התרבותית זו תרבות. הגורם לפריחה הדתית זה דת, זאת אמונה, זה תפיסות חדשות בהבנת העולם הדתי, ניסוח של מושגים חדשים, של שפה חדשה, של עוד שלב אחד בתוך ההבנה של מה שמתחולל בעולם, בתפיסה קוסמית רחבה מאוד, שמונחלת כבר על ידי רמק, על ידי מקובלים אחרים פחות ידועים, ומגיעה לשיאה בארי, שיוצר גם כמובן תפנית חדה בסיפור. כלומר, לא נראה לי לפרש את לתת כבוד גדול מדי לעניין הטקסטיל מעבר לדבר האחד והחשוב, שצפת הופכת להיות מקום שמעמד שנקרא לו יותר מאוחר מעמד בינוני יהודי יכול להתגורר בתוכו, להתפרנס בכבוד וכן הלאה. הדבר החשוב ביותר זה שהדינמיקה הדתית נוצרת על ידי עולם דתי, לא על ידי עולם כלכלי. הדינמיקה התרבותית נקבעת על ידי עניין בתרבות, על ידי כלים, על ידי שפה שהתרבות יוצרת לעצמה, והיא מתפתחת מתוך עצמה. ברור שאדם צריך דירה כדי לחיות, ואז הוא יוצר, אבל אני מכיר כמה אנשים שגרים בתוך דירות, והם לא יוצרים. הארי עולה ממצרים לצפת, וצפת קדושה בחכמים. אלפי תלמידים, המון תלמידי חכמים, כל מאורות הדור מרוכזים שם, אי אפשר להתעלם מהם, אין כמעט מקום פנוי. ובכל זאת, הארי מיד עושה רושם על סביבתו, ואי אפשר לדעתי להתעלם ממנו בכלל. מדוע אי אפשר להתעלם ממנו? משום שראשית ההופעה שלו מאוד מאוד מרשימה. כולם שמים לב אליו. הוא גבוה, הוא יוצא דופן בהופעה שלו, הוא אדמוני, הוא חריזמטי. קוראים לו הדור, מכנים אותו בשם הדור. שנית, יש בידו את כרטיס הכניסה האולטימטיבי. הוא היה דיין בבית הדין הרבני בקהיר. זאת אומרת, הוא שולט בהלכה. הוא השתתף בכתיבת פירוש לשס. שלישית, הוא לא רק בקיא בקבלה ובזוהר. יש הרבה אנשים שבקיאים בכך, באותה תקופה בצפת. אבל הוא יצירתי עד אין קץ. הוא מתמודד עם בעיות שאחרים התעלמו מהם. הוא מציע פתרונות לקשיים שאחרים לא היה להם את האומץ, את היצירתיות כדי להציע להם פתרונות. הוא מאוד מרשים את הלב שומעיו בפתרונות החדשניים שלו. ודבר אחרון מאוד מאוד חשוב, הוא מיד הופך לגורם כלכלי שאי אפשר להתעלם ממנו. הוא מביא איתו כסף כדי לפרנס כ-40 איש בישיבה שלו, ישיבה שתוקדש ללימוד הקבלה במשך 10 שנים. הסוחר בגילר נתן לו את הכסף הזה. כל צפת יודעת על קיומו, אי אפשר להתעלם מהנוכחות שלו, ורבים עכשיו משחרים לפתחו. האגדה מספרת כי הרמק אמר לתלמידיו טרם מותו באלו המילים: דעו לכם שאיש אחד היושב פה יקום אחריי ויאיר עיני הדור בחוכמות הקבלה, שבימיי היו צינורות סתומים ובימיו התגלו הצינורות, ודעו שהוא אדם גדול, ניצוץ של רבי שמעון בר יוחאי. הארי שקבע את מקום גבורתו של הרמק הופך עכשיו למנהיג החדש של עולם הקבלה. אני רוצה לדבר על המרכיב הראשון החשוב שמחדש את הקבלה. יהודים אומרים שמע ישראל השם אלוהים השם אחד, בשבילם האל הוא אחד. מה אם מקובלים אומרים אחד, זה נכון, אבל לא אחדות פשוטה, דהיינו אחדות שיש בה ריבוי של אספקטים, המקובלים קוראים להם ספירות, שהאספקטים האלה הם מערכת דינמית שמקיימת בתוכה יחסים של מתח ואיזון. ניקח לדוגמה אחד המרכיבים החשובים של הריבוי האלוהי. יש את החסד, יש את הדין. מה זה החסד? החסד זה השפע הלא מוגבל של האלוהות. מה זה הדין? זה הגבול. הרבה מתוך החיים האלוהיים, אם ניקח את הדוגמה הזאת, הוא האיזון שבין השפע לבין הגבול.
המקובלים בעצם מחדשים, ופה יש חידוש מאוד גדול ביחס לתמונת האל הקודמת של היהדות, מחדשים ריבוי פנימי של קיים בתוך המערכת האלוהית. זה דבר אחד. דבר שני שעושה הקבלה, ומדברים במונחים מאוד כלליים, אבל אני חושב שהיא נכונה לכל הזרמים של הקבלה בתקופה הזאת, היא נותנת פשר חדש למצוות, למעשה הדתי. והיא אומרת לאדם את הדבר הבא. היה מקובל לפני עליית הקבלה, שכשיהודי עושה מצוות הוא מקיים את רצונו של הקדוש ברוך הוא. הוא משפר את עצמו, הוא מתקן את עצמו, הוא מתקן את עולמו. מה אם מקובלים ואומרים לו, לא רק זה. כשאתה עושה מצוות, יש לך השפעה ישירה, אפשר לומר, תיקון של העולם האלוהי עצמו. אני סמטה. כן, אני רואה שער ירוק עם מגן דוד. אז ספורט שמאלה? טוב. שלום, שלום. שלום לך. שלום איתן, שלום. אני גולן. מאוד. לפני שנתחיל, אני רק רוצה לוודא. את צפתית, מה שנקרא אורגינלית? כן, אם אפשר להגיד כך, כן, אני בהחלט צפתית אורגינלית. אני ילידת צפת, אבותיי ילידי צפת, הגיעו לארץ בתחילת, לצפת, בתחילת המאה ה-19, ב-1815-1820, היו רבני צפת, ואנחנו עד היום אנשי צפת ומזדהים כצפתים, גם אם לפעמים נוטשים קצת. איתה, הייתי רוצה מאוד שתספרי לנו על מנהגים של הארי, שהם עדיין קיימים בצפת. בראש השנה, לפני התקיעות, הפסוקים שאומר הבעל תוקע, הרגעים הכי דרמטיים בבית הכנסת, מן המצר קראתי כאן, אני במרחב כאן, ששת הפסוקים, שזה קרא שטן, מיוחסים לארי הקדוש. נדבר קצת על מנהגים אחרים, למשל, הארי הקדוש לבש תלית בליל שבת. כשהיה לבית הכנסת, כך נהגו גם אבותיי, סבי היה יורד עם הטלית. בערב שבת. כן, בערב שבת. שלרוב התפילה היא ללא טלית. ללא טלית. חוץ מהתימנים, אני חושב. נכון, יש כמה קהילות שכן. אני אגיד דבר, אם אנחנו כבר מדברים על הטלית, ואני מקווה שאף אחד לא יכעס עליי בעניין. אני לא יכעס עליי. אוקיי. המנהג הזה של הוצאת הציציות, הארי התנגד לזה. הנה. היום כולם מוציאים ציציות. רק תלית גדול. יש בזה משום גאווה, משום התרסה, משום... אני, תראו אותי, אני... אז מעניין שדווקא הספרדים, חלק מהספרדים לא מוציאים את הציציות החוצה. אבותיי לא הוציאו. לא הוציאו, וגם הבן שלי לא מוציאים ציציות. זה ממש מנהג. מנהג הארי. מנהג הארי, בהחלט. פעם אחת היה ארי יושב עם החברים ואמר להם, הכרתם פלוני בן פלוני? אמרו לו, הכרנו, שהיה רשע גדול ומלשין. אמר להם, מפני חטאו נכנס בגלגול עכבר. וציווה ארי ותקנו תיבה שצדים בעכברים, מיד נכנס אותו עכבר ודיבר איתו הרב הארי לעיני החברים. ואמר לו, רשע, מה היית חושב כשהיית בעולם הזה מלשין על עניי ישראל, שאין דין למעלה? השיב ואמר, חטאתי אדוני, חמול עליי, התפלל אל השם שיוציאני מהעכבר זה ויכנס לגיהנום. אמר לו הארי, עדיין אינך ראוי להיכנס אפילו לא לגיהנום, כי גזל הרבים בידיך. וציווה הארי שיפתחו התיבה, ויצא אותו עכבר, ונכנס לחורו. גלגול נשמות הוא עניין שמאוד העסיק את הארי. על פי תורתו, נשמה אשר לא השלימה את תיקונה בעולם הזה, חוזרת ומתגלגלת בגוף אחר של אדם, של חיה, וכך היא תעשה שוב ושוב עד אשר היא תשלים את תיקונה בעולם זה.